אז אנחנו אנטי-נטליסטים, שזה בעצם אומר שאנחנו נגד ילודה מסיבות מוסריות. בעצם מה שאנחנו אומרים זה שאנשים גורמים המון סבל גם לבעלי חיים, גם אחד לשני, גם אנחנו סובלים בעצמנו כמובן, ואנחנו רוצים להגיד שזה לא חייב להיות ככה. כי כל בן אדם גורם לסבל וסובל בעצמו, ונכון שיש גם דברים טובים בחיים, אבל אנחנו לא מפסידים שום דבר כל עוד אנחנו לא מתרבים. את נהנית מהחיים? בגדול לא. בגדול לא. אבל גם אם הייתי נהנית, זה לא אומר שאני צריכה לכפות את זה על מישהו אחר. כי בעצם ילודה זה, במובן מסוים זה לכפות את עצמך, את הרצון שלך על מישהו אחר. נכון? כי אף אחד לא מבקש להיוולד. ואם עכשיו, נגיד, והיית מביאה ילד, והוא היה הבן אדם הכי מוצלח והכי נהנה בעולם, והכי זה, אז כאילו למה... אבל זה אימור, אני לא יכולה לדעת את זה. נכון. זה אימור מאוד מאוד גדול, וגם אימור שהוא לדעתי מאוד, מאוד גרוע. כי אני לא יכולה לדעת שום דבר על מה שיצא מהבן אדם הזה. לא, את לא יכולה לדעת. יכול להיות שהוא יהיה כמו שיכול להיות שהוא יהיה מלאך, יכול להיות שהוא גם יהיה בן אדם מזעזע, יכול להיות שהוא יאכל, אני טבעונית, למשל, אני לא רוצה לייצר בן אדם שהוא לא טבעוני, ואין לי שליטה על זה. ויכול להיות שהוא יהיה טבעוני, אבל הוא יעמיד עוד דור של לא טבעונים. או שהוא יהיה בן אדם נוראי במובן כלשהו, יכול להיות שהוא יהיה אנס, כאילו, אני לא יכולה לדעת. ברור שזה יכול להיות. אני מסכימה שהכל יכול להיות. תראי, אני סתם מסתכל על עצמי, אוקיי? אני בחלק גדול מהחיים שלי לא נהנית בכלל, ובחלק סבבה וזה. כן. יש ימים שאני אומרת לעצמי, למה באתי לפה? כן. למה עשיתם אותי? כאילו, כן. ויש ימים שאני כל כך כאילו בהיי, שאני אומרת, וואי, כאילו מה היה קורה אם לא הייתי פה? אז אני אומרת לעצמי, כאילו, תשמעי, זה לא שעכשיו, אני בת 32, זה לא שעכשיו כאילו באתי ואני רצתי והלכתי להביא ילדים, כאילו החיות שלי מגיל מאוד צעיר כבר הביאו ילדים. אני לא בדיוק סגורה על זה שכאילו לא להביא, עכשיו נגיד ואף אחד לא יביא ילדים, אוקיי? תצליחי עכשיו להשפיע על כל העולם. כן, לא אצליח להשפיע על כל העולם, אבל נגיד תיאורטית וכן, מה רע בזה? אז את תכחידי את האנושות. תיאורטית נגיד וכן. תכחידי, אוקיי, הכחדנו את האנושות. למה זה יהיה דבר רע? את יודעת כמה דברים מהאנושות? עזבי, את לוקחת בעלי חיים, אוקיי? את מסתכלת על הצד הרע של המתרס, שנכון, יש אנשים שעושים מאוד רע לבעלי חיים. אבל זה רוב בני אדם, כל מי שלא טבעוני, למה רוב בני אדם? אני מכירה, תקשיבי, אני אישית מכירה. כל מי שלא טבעוני עושה רע לבעלי חיים. אז אני אגיד לך שגם לאנשים שהם צמחוניים, ואנשים שהם טבעונים, שמוכרים ירקות וכל הדברים האלה, זה גם משהו שפוגע בבעלי חיים, אמנם לא בעלי חיים, אמנם לא בעלי חיים כאלה, אבל בעלי חיים זוחלים, ובעלי חיים שגם הם בעלי חיים. באופן שהוא מאוד, פחות ממי שלא טבעוני. וזה נכון, כל בן אדם גורם לנזק. כל בן אדם, גם אני כטבעונית, שאני לא אוכלת בעלי חיים, אני לא אוכלת כל מה שיוצא מבעלי חיים, וכל מה שקשור לניצול. נכון, אז אני גורמת פחות נזק מאנשים אחרים, ועדיין עצם הקיום שלי הוא גורם לנזק. היום זה יום כדור הארץ, בגלל זה אנחנו עושים את האירוע הזה ספציפית היום. וכל בן אדם הוא תורם למשבר האקלים. את בת כמה את? 35. ואת לא רוצה להביא ילדים? לא. בחיים? לא. תיאורטית, גם אם הייתי רוצה, הייתי שוקלת אימוץ. כי לא הייתי מרגישה בנוח לייצר בן אדם לעולם כזה שאני לא יודעת מה יהיה פה עוד כמה שנים. אימוץ כן. העולם הולך, אם הייתי רוצה, תיאורטית, אם הייתי רוצה ומסוגלת, אז זה הכיוון שהייתי הולכת עליו. אבל ללדת מישהו שאני לא יודעת מה יצא ממנו, איזה בן אדם הוא יהיה, עד כמה הוא יסבול בחיים, עד כמה הוא יגרום לנזק, ומה יהיה עם העולם הזה בכלל עוד 10-20 שנה, כאילו זה כמו איזה, אני מרגישה שילודה זה כמו איזה כדור שלג שהולך ומתגלגל, ואי אפשר לדעת לאן הוא יתגלגל. אי אפשר לדעת, אבל גם נגיד את איינשטיין ילדו, כן. ואת ניוטון ילדו. כן. והרבה אנשים שעשו פה וואו גדול בעולם הזה. אבל רוב בני אדם הם לא איינשטיין, ורוב בני אדם גורמים לנזק. אני לא יודעת, אולי כן יהיה לי ניוטון, אולי כן יהיה לי איינשטיין, אולי לא יהיה לי, בסדר. יכול להיות. אבל הוא לא מפסיד שום דבר מעצם זה שהוא לא נולד.
נכון. נכון. בזה אני מסכימה, הוא לא מפסיד שום דבר בזה שהוא לא... נכון? נגיד נצליח בן אדם שהוא בן אדם מדהים ושמאוד כיף לו בחיים, אבל אם את לא הבאת אותו, אז הוא לא יפסיד שום דבר. אני לא מדברת אפילו עליו ספציפית, כאילו, באופן כללי יש המון אנשים שעשו מהפכות מדהימות, גם בעניינים של בעלי חיים, וגם בעניינים נכון. של... בכללי, הכל, אקלים, הכל. יש אנשים באמת שתורמים מלא לכדור הארץ, אין מה לעשות, תקשיבי, בסופו של דבר... אבל לרוב לא. בסופו של דבר כדור הארץ לא יכחד. הוא יכחד, בשלב מסוים. הוא לא יכחד, אנשים ימשיכו להביא ילדים, ואנשים כמו שלאנושות הייתה התחלה, יהיה לזה גם סוף. אני לא מאמינה שיהיה לזה סוף. אני לא חושבת שיש משהו שהוא אינסופי. האנושות יכחד, לא מרצוננו הטוב, לא בגלל שאנחנו אומרים, ולא בגלל שאנשים יעשו את זה מרצונם הטוב. את חושבת שצריך להביא ילדים? למה את חושבת שצריך להביא ילדים? רוב בני אדם יגידו שכן. הנה. כן, אבל זה עניין שלנו, של רצון אגואיסטי. כן. זה אגואיסטי להביא. זה לא רצון של מישהו אחר. אנחנו אנטי-נטליסטים, לא יהיה, כאילו אני והוא, אנחנו אנטי-נטליסטים, זה אומר שאנחנו נגד ילודה מסיבות מוסריות. למה לא להיות? מוסריות. זה לא מוסרי מהסיבה שבני אדם גורמים סבל, גם אחד לשני, גם לבעלי חיים, גם סובלים בעצמם. כולנו. והיא אומרת שגם אותה, כולנו. גם אותה לא היה צריך להביא. נכון, לא היה צריך. לא היה צריך. הייתי מעדיפה שזה היה נחסך ממני. אז זה פשוט אגואיזם, לא להביא ילדים לעולם. אבל זה אגואיזם הפוך, כן להביא. את בעצם כופת את הרצון שלך, גם הצד הזה אפשר. את כופה את הרצון שלך על מישהו אחר שלא ביקש להיות פה, שלא היה לו אינטרס להיות פה. אחד שיעשה בגוף שלו מה שהוא רוצה. אבל לא לכפות, נכון. בסוף כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אבל אנחנו באים לתת נקודת מבט שאנשים לא חושבים עליה. אני לא מוכנה להביא ילד בידיעה שאני לא מסוגלת לתת לו את 100%, 200% שלי. אני ככה חשבתי בדיוק, ובגלל זה החלטתי שאני לא רוצה. אני לא מסוגלת. אם עכשיו תביא לי ילד, אני יודעת שאני לא מסוגלת עכשיו לגדל אותו. לא יכולה נפשית, לא יכולה, כאילו, כלכלית אני כאילו, אולי אוכל לתת לו, אבל לא רמה שכאילו, את יודעת, לא רוצה כאילו להיות בסיטואציה הזאת. כן. זה לא עושה לי טוב לחשוב על זה, וגם לפעמים אני חוזרת הביתה, ואני אומרת לעצמי, תארי לך עכשיו שהיה פה תינוק. כן. מה עכשיו היית עושה? יושבת על הספה, בסבבה שלך, את לא רוצה לעשות כלום, בא לי לשבת פשוט. את לא יכולה. כן. יש תינוק, יש מישהו שבוכה, יש מישהו שצריכה להאכיל, יש מישהו שצריכה לגדל, יש מישהו שצריכה לדאוג לו רפואית, הכל. כאילו, אני בקושי דואגת לעצמי. בקושי מצליחה לדאוג לעצמי, אז איך אני אהיה מסוגלת לגדל? כן, אני מרגישה אותו דבר. בגלל זה אני אומרת, זה לא מתאים לי להיות אימא. את מבינה? אז אני לא... גם אם הייתי רוצה. כן, בדיוק. ובגלל זה אני אומרת לך, גם בגלל זה, בגלל שאת נמצאת בסיטואציה הזאת, אז המחשבה שלך היא בעצם כזאת. כי את רואה, נגיד, אני לפני כמה שנים, אם הייתי רואה את זה, הייתי נורא מתעצבנת. כן. הייתי אומרת לך, כאילו מה, תגידי, התפוקה, מה זה קשור? כי זה משהו שלא רואים אף פעם. כן, אף אחד לא יגיד את זה. זה משהו מאוד חריג. נכון. לפני המון שנים הייתי מאוד כועסת על זה, אבל היום, שאני כאילו, את יודעת, בסיטואציה הזאת שאני כבר בוגרת, ואני יודעת להסתכל ולהגיד לך, וואלה, לא יודעת אם אני מסוגלת, אז כן, אז אני חושבת שאם יש אנשים כמונו, שהם לא מרגישים יכולת, או לא מרגישים, זה עוד צורך, לא משנה, אז אל תעשה את זה. לא בגלל שכל העדר עושה, אז פשוט תלך אחרי זה. למרות שהתיאוריה שלי היא שונה, זה לא עניין של אם אתה רוצה, אם אתה יכול. כן, את אומרת שזה אם אתה רוצה. באופן גורף, לא משנה מי אתה, מה אתה, אנחנו אומרים באופן גורף, זה לא רעיון טוב להתרבות, מסיבות מוסריות. היא מבסוטה. כן. זה ברור שלפחות 99% מהאנשים לא יסכימו איתה. אני בת יחידה. באמת? כן. לא, אני. אז עשו טעות פעם אחת. כן. זה לא בסדר. אני רואה את זה כטעות, אני לא רואה את זה ככוונת זדון. אני חושבת שבן אדם, כל בן אדם ממוצע שאני אדבר איתו, הוא לא
לא הביא ילדים מכוונת זדון. מה פתאום? אף אחד לא מביא ילד בשביל לסבול, חס וחלילה. אם יש הורים שהם באמת הורים חארות, והם לא... יש אנשים הם שבאמת הביאו ילדים בשביל להתעלל, כן, כן, יש. שלא מתאים להם. יש הורים שהם פשוט חשבו, אוקיי, כאילו הם לא חשבו, הם פשוט פעלו על אוטומט. והביאו ילדים כי זה הנורמה, זה הברירת מחדל. ואנחנו רוצים להגיד שזה לא ברירת מחדל. כן, זה לא ברירת מחדל, זה לא. רוב האנשים רואים את זה ככה. זה מעשה, לא, זה מעשה שחייב להיות... שאני אתרבה, כי ככה כולם עושים. זה ממש לא ככה. תראה, אני לא אגיד לך שכאילו, כמובן שמחשבות אגואיסטיות לפעמים כן עולות לי לראש, אני אומרת, רגע, שנייה, עכשיו אני בת 32, הכל כן. טוב יפה, צעירה, סבבה, חברים, ילד, לא יודעת, משפחה. זה הגיוני. שאני אהיה בת 70, 60. יודעת, ההורים שלי שיחלו על 120, אבל הם לא יהיו כל הנצח. כן. ואני אומרת, מה אז תעשי? אז תסתכלי על התקרה ותגידי, למה לא עשיתי את זה? כן, אבל אם תעשי עכשיו משהו שאת לא רוצה, לא מסכימה איתו, אז את תתחרטי על זה. אני אתחרט על זה, עדיף שתתחרטי שלא הבאת, מאשר שתתחרטי שכן הבאת. כי אז יש עוד בן אדם שנפגע. אז מה נעשה? עכשיו אני אומרת, מה נעשה בגיל 60? תחשבי שאת לבד. אבל את לא יכולה לדעת. גם אם יש לך ילדים, את לא יכולה לדעת אם הם יטפלו בך. אי אפשר. יכול שלא מסוגלים, יכול שהם לא רוצים. זה תמיד אני אומרת לאמא שלי, שהיא אומרת לי, כאילו, מה, מי יטפל? אז אני אומרת לה, תסתכלי מלא זקנים שזרוקים, ויש להם משפחה ענפה, וכאילו, אף אחד לא... תראה בבתי אבות, כמה קשישים יש, אף אחד לא מסתכל עליהם. אני אישית הייתי עם מלא מבוגרים, שהייתי הולכת אליהם, והייתי חושבת שהם בודדים, כאילו, חשבתי שהם עריריים, ושאלתי אותם, ולא, יש להם ילדים. פשוט אין זמן, לא רוצים. כן, העובדה היא שגם מי שיש לו ילדים, זה שום דבר לא בטוח. וסיכוי גבוה שהוא יהיה לבד בכל מקרה. זה גם נכון. וזה שאין לך ילדים זה לא אומר שתהיי לבד, יכול להיות שיש זוגיות, חברים. תקשיבי, לכל דרך שתבחרי, בסופו של דבר את תמצאי פתרונות. כאילו, אם עכשיו בחרת כן להביא ילדים, את כן תצליחי לגדל אותם איכשהו, וכן תצליחי להביא להם, וכן תצליחי, בדרך כזו או אחרת, אוקיי? ואם את בחרת שלא להביא... לא בטוח. יש הרבה ילדים שהם מוזנחים. תקשיבי, כל ילד מוזנח... אני אישית, אני יודעת שלא, על עצמי. אז אני אומרת לך, כל ילד מוזנח... כי בקושי על עצמי אני מצליחה לתחזק את עצמי. בדיוק. אז איך אני אתחזק עכשיו עוד בן אדם, איך אני אחראית על עוד בן אדם? זה העניין. אבל יש ילדים שהם מוזנחים סתם. וגם הגנטיקה שלי היא לא כזאת, היא לא טובה. אז אני אעביר את הגנים שלי, כאילו יש לי... מה זה גנטיקה לא טובה? יש לי מחלות נפשיות, יש לי אוטיזם. וזה דברים שהם גם גנטיים וגם מאוד נפוצים. אני ארגיש נורא אם אני אעביר את הדברים האלה לעוד בן אדם. יש המון בדיקות שעושים לפני שמביאים ילדים. נכון, אבל גם לא כל דבר אפשר לדעת. 90% מהמחלות... ויש גם כל כך הרבה בעיות אחרות שיכולות להיות פשוט... יכול להיות כל דבר. מה שכן יכול להגיד בוודאות, זה חייבים לעשות המון חושבים לפני שהם עושים את המעשה הזה. זה המינימום. לפחות המון חושבים. ולא להביא ילד על אוטומט. נכון. לא להביא ילד כי אתה רוצה שיהיה לך ילד, כי כולם עשו. אז אם כולם היו בחשיבה שלך, אז העולם יהיה יותר טוב. כי אם אתה לא יכול 100% לגדל את הילד שלך ולהיות הורה טוב, ולתת לו את הכל, וגם אם אתה לא יכול לדעת ב100% מה יהיה איתו, שזה סתם אי אפשר לדעת. אז אני אומרת, זה לא מוסרי. יכול להיות שבבחינה מוסרית זה לא הדבר הכי מוסרי בעולם. בוא נגיד שהרבה דברים ממה שאנחנו עושים הם מוסריים, כן? אבל זו ההחלטה הכי גדולה, או אחת הכי גדולות שבן אדם יכול לעשות, וזה גם ההחלטה שחושבים עליה הכי פחות מכל דבר אחר. אנשים מתלבטים על דברים מינוריים. סתם נכנסים להיריון, סתם. זה קורה הרבה. זה סתם, אפילו בלי לחשוב. אנשים מקדישים מחשבה על דברים שהם כל כך מינוריים, אבל על דבר שהוא כל כך מהותי, על חיים של מישהו. אוקיי, אני לא חושבים על זה אפילו. מצד אחד יש הרס, סליחה, אני מסכימה שמצד אחד האנושות עושה הרס ליקום, מסכימה עם זה ב100%. אבל מצד שני... אז כל ההרס הזה לא יהיה קיים. מצד שני, יש המון דברים מעולים שהאנושות עושה ליקום. מה למשל? תני דבר אחד טוב שבני אדם עושים. אמרתי לה, קודם כל... לא, שמעתי בשיחה שלך. אז אוקיי, אז אמרתי לה, תחשוב על זה שיש המון אנשים שעשו מהפכות, שנולדו. תני לי דוגמה למהפכה. סליחה, ניוטון, איינשטיין, מה טוב ומה שניוטון ואיינשטיין עשו? איך הם הפכו את העולם לטוב יותר? קידמו בו מלא דברים. תני לי דוגמה, משהו קונקרטי, זה סיסמאות, משהו קונקרטי, משהו ספציפי, אני אתן לך דוגמה. נו.
אדוארד פלמינג המציא את הפניצילין. כן. זה תרופה אנטיביוטית שהצילה הרבה מאוד אנשים. נכון. למה זה טוב? כי המון אנשים היו חולים. נכון. אם לא היו בני אדם ואז הם לא היו חולים, לא היה צריך לפתור את הבעיה שלהם שנוצרה על ידי אנשים שפשוט יצרו אותם. זאת אומרת, שזה לא דבר טוב שנוצר יש מאין, אלא הייתה בעיה, מלא אנשים סבלו, עדיין סובלים ממיליון מחלות, יום אחד פלמינג המציא את הפניצילין ופתר לחלק מהאנשים חלק מהבעיה. זה לא דבר טוב, זה להפחית דבר רע. זה לא היה צריך להיות קיים. ומה החיות שיכולות? כמעט כל דוגמה שתתני לי, כמעט כל דוגמה לדבר טוב שתחשבו עליו, סביר להניח שהוא יהיה הפחתה של דבר רע. זאת אומרת שלקחו דבר רע והפכו אותו לפחות גרוע. אני לא חושב שתחשבו על משהו שהוא פשוט טוב נטו. זאת אומרת, בוא נגיד לצורך העניין, כולם היו כזה, חיים שלהם היו בסדר, מישהו עשה משהו, ניוטון, איינשטיין, דוגמאות, כל דוגמה שתתני לי, ואז הרימו את רמת הרווחה שלהם, הפכו את החיים שלהם ליותר טובים. קשה לי להאמין שתחשבו על דוגמה כזאת, סביר להניח שתחשבו על דוגמה שהמצב של בני אדם היה גרוע, והם הפכו אותו לפחות גרוע. הביאו אותם ממינוס 80 למינוס 60. לא הם היו ב-0 והם עלו ל-20. למה להתחתן? למה? כאילו, תסביר לי, אין בעיה, אני בעד שיהיה לך בן אדם שכיף לך איתו וטוב לך איתו, וברך את הילד איתו וברך את זה. למה אני צריכה עכשיו להכניס את עצמי לתוך המסגרת הזאת? למה? וואי, אני כל כך מסכימה איתך. נישואים זה דבר מיותר. מיותר לחלוטין. זה מאוד שוביניסטי. מחויבות זה מבפנים, זה לא קשור לאיזשהו מוסד. דבר ראשון תתאבדי. איזה מין בן אדם את? איזה מין בן אדם את שאת אומרת לי להתאבד? לא, איזה מין בן אדם את? איזה מין בן אדם את? את היית חייבת להגיד את הדברים הקיצוניים שלכם. הרבה שנים, מה שהייתי נוער, אני חושב ככה גם, אני נגד ילודה מסיבות מוסריות, או שאתה באופן אישי לא רוצה? אני גם בעצמי אין לי סיכוי בחיים שלי ילד ביולוגית, אין סיכוי בחיים שלי לעשות את זה. אני לא רוצה משפחה, אבל אם, בוא נגיד עוד 10 שנים רוצה משפחה, רק לאמץ. כן, אני חושב שיש יותר מדי... כאילו אתה נגד זה שאנשים מתרבים? אני נגד להביא ילדים ביולוגית, אני חושב שזה החלטה נכונה אם מישהו רוצה משפחה זה לאמץ. אז יש לזה שם, אנטי-נטליזם, שזה מה שאנחנו עושים. כן, אני לא יודעת שיש לזה שם. אוקיי, אני גם מסכים מגניב. איתכם, כאילו ראיתי את זה סקרן אותי, והאמת שכן, אני מאוד אנטי, כאילו, אנליזה אמרת? אנטי-נטליזם. נטליזם זה ילודה, זה אנטי-ילודה. אז כן, אני מאוד מסכים איתכם, וכל כבוד על האומץ שאתם משתפים את זה, זה נראה שהיא מאוד... רוב האנשים... כן, שנויה במחלוקת, כן. יש גם תגובות מגעילות של מישהו שאמרה לי להתאבד. זה קורה הרבה פעמים. זה מאתגר את ה... אבל רוב האנשים פשוט מסתקרנים. לא יודעת שיש לזה שם, ויש אנשים שווים ככה מול כל העולם את זה. אבל זה גם משהו שאני חושבת שזה טוב בתנועה הזאת, שזה נותן כוח לאנשים שהם מרגישים אותו דבר, אבל הם גם אולי מרגישים קצת לבד, או שהם לא... חושבים שהם לבד בדעה הזאת. אני חושב שזה, כן, יש הרבה כוח בזה, ואני חושב שכן, זה דבר כאילו, יש אנשים שלצערי כאילו, מאז שהם ילדים אותנו, שהם אנשים ילדים קטנים, שזה דבר מחייב להביא ילד. מאוד, אני כאילו, אני דרוזי, בסדר? אצלי באוכלוסייה זה כאילו, זה מאסט כאילו להתחתן ולהביא ילדים, ואמא שלי כל הזמן רוצה שיביא לה נכדים, ואז יש אנשים שהם כן, אולי הם לא רוצים ילדים, והם לא יודעים שהם לא רוצים, כי הם כל כך משוכנעים. הם מרגישים שאין להם ברירה. במיוחד על נשים, יש להן הרבה מאוד לחץ להתרבות. גם נשים, אם מישהי בת 30 עדיין רווקה, אין לה ילדים, זה רוב האוכלוסין מסתכלים עליה בצורה לא בסדר. נכון. מה זה מעצבן? מה זה מביאה מתוך לחץ מהבן זוג או מהסביבה? בדיוק, וכאילו, למה? מה זה מוסיף להיות עם ילד? כן. אני רוצה ללכת בשביל עצמו. ובסוף היא נצחקת מזה. וגם הילד, שהוא הגיע בלי שרצו אותו. כן. סבבה, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו לא נגד מי שכבר קיים, אנחנו נגד לייצר חיים חדשים. אבל גם אם הייתי רוצה, הייתי מרגישה לא בנוח לייצר מישהו לעולם כזה. היום זה יום כדור הארץ, ואנחנו מדברים על העניין של משבר האקלים. אנחנו לא יודעים... לא, אין לנו בעיה עם זה. אנחנו בעד. לעשות הכי טוב שאפשר, פשוט לא לייצר עוד בני אדם לעולם של חוסר ודאות. כאילו למה להפגין יותר? אבל זה הבסיס לכל דבר רע שקורה בעולם, הבסיס זה בני אדם. זה השורש לכל מה שדפוק בעולם. בואו לא נתחיל אפילו. כן. בואו לא נמשיך, כאילו, לא שנתחיל, בואו לא נמשיך. ואז מה?
לעולם כזה? זה יהיה, זה שאנחנו אומרים משהו זה לא אומר שזה מה שאנשים יעשו מן הסתם. זה לפחות את הקשבת וכאילו התעניינת בזה. אני ממש הקשבתי. לא כמו, יש אנשים שהם באמת לא נחמדים. לא, באמת מעניין אותי מאיפה זה בא. כן, זה טוב שתהיה סקרנות. זה מאוד מסקרן. אז אני יכול להיות שגם אני פעם באיזשהו שלב חשבתי שאני הולכת להתרבות. ויכול להיות שהייתי במקום אחר היום, זה כאילו אי אפשר לדעת. יש לך מלא. עדיין אפשר להסכים, זה לא סותר. יש אנשים שבחרו להתרבות. כן, אנחנו לא רוצים, אנחנו אנטי-נטליסטים, ואנחנו בעצם נגד ילודה מסיבות מוסריות. כי אנשים גורמים המון סבל, והם גם סובלים המון בעצמם. בשבילי זה מאוחר מדי. אתה יכול להעביר את המסר הלאה. השם של הארגון שלכם? התנועה נקראת אנטי-נטליזם, אנחנו נגד ילודה. מה את חושבת על זה? אף פעם לא שמעתי על זה. מה דעתך על הנושא הזה? דעתי, שקשה לי קצת לחשוב על חיים בלי ילדים, אבל לדעתי צריך לצמצם את הילדים. אנחנו נגד ילודה באופן גורף, כאילו לא משנה מי אתה, מה הנסיבות שלך. מסכימה איתך שהחיים הם סבל. כן. זה העניין שרוב האנשים מסכימים עם זה. את אומרת שהחיים זה סבל, ורוב האנשים חושבים ככה, והם בכל זאת חושבים שזה רעיון טוב לזרוק עוד בן אדם למשוואה הזאת. ולמה? נכון. לפעמים. סבל מובטח, אבל האושר לא. אני חושבת שזה לא. אני חושבת שזאת סבל. אבל סבל זה חלק בלתי נפרד. היום זה יום כדור הארץ, ואנחנו מדברים עם אנשים על העניין של ילודה. אנחנו בעצם אנטי-נטליסטים, זה אומר שאנחנו נגד ילודה מסיבות מוסריות. אני לא ילדתי. מעולה. אבל למה אתה מציע לאנשים זרים להתאבד? למה אתה מציע לאנשים זרים? לא, אנחנו לא אומרים את זה. אתה לא יודע מה המסר אפילו. המסר הוא שאני לא, המסר זה לא להתאבד. כמה דקות... המסר זה לא להתאבד. המסר זה לא להביא חיים חדשים. אתה לא יודע שום דבר. אני יודע. אתה בן אדם מאוד גס רוח. אבל רגע, אני... מאוד גס רוח. מאוד גס רוח. היפה שלך לא עושה עליי רושם. כאילו לא להביא 5 ילדים או לא להתרבות בכלל? אנחנו באופן גורף נגד זה. כן, להביא ילדים כן, בכלל. באופן גורף. כי ילודה זה כפייה. ואז מה? ילודה זה כפייה לכפות את הרצון שלנו על מישהו אחר, שלא בחר להיות פה, שלא בהכרח ירצה להיות פה, ושגם אין לו אינטרס להיות פה, כי הוא לא קיים עדיין. מה אתה חושב על זה? זה קצת בגדול. יצא לך לחשוב על הפן המוצרי של ילודה? כן, צריך דור המשך. למה צריך? אתה באופן אישי צריך, או... מה זה אומר שצריך? מעניין, מעניין מה שאת אומרת. אתה חושב שהאנושות בכללית צריכה להימשך? כן, מומלץ, את יודעת, בסוף מה אנחנו חוטאים חיים. אבל למה האנושות צריכה להימשך? כל המטרה שלנו זה לשרוד ולהתרבות בתכלס. אבל מה הסיבה? בשביל מה זה טוב להמשיך את האנושות? זה כמו לשאול מה משמעות החיים. אין באמת איזה... אין משמעות אינהרנטית, אבל זה לדעתי. סוג של המשך הגנים, המשך הדברים, המשך ה... כן, אבל מה מיוחד בגנים שלך, שלי, של כל אחד? תגיד, יש לי גנים מצוינים, כאילו מה מיוחד בזה? למה אני צריכה להעביר את זה הלאה? אני חושב, כתבתם עולם אלים ומסוכן, ואושר לא מובטח. אני חושב שדווקא יש פה משהו שהוא לא נכון? אני חושב שהעולם מאוד יפה ומאוד מדהים ומטורף, ואתם בטח גם בעד הטבע ורוצים שהטבע יתפתח, כי הטבע הוא מדהים וכיף ומדהים. אז כאילו, למה ש... אבל החיים, אתה אומר, החיים יפים בשבילך, נכון? כי אתה מרגיש ככה. אבל יכול להיות שתייצר בן אדם שהוא לא ירגיש ככה. בסדר. אתה לא יודע. ברגע שאתה בוחר לייצר מישהו, אתה לא יודע איך הוא ירגיש, איזה מין בן אדם הוא יהיה, איזה ערכים יהיו לו, אם הוא יסבול, איזה בעיות יהיו לו, אם הוא ימות מאיזשהם נסיבות נוראיות. אתה פשוט לא יכול לדעת שום דבר. אז זה שהחיים יפים, הם יפים בשבילך, אבל הם לא נגיד... לא, תשמעי, בשבילי לא, ובשביל הרבה אנשים אחרים לא. זה כאילו, זה הכל העולם, אני חושב שמסתכלים עליו, מסתכלים איתי.
גם מה, אתה יכול לקחת נשק, לא כל דבר. לשים אותה בנעליים שלך, יכול להיות שהיא תהיה מאושרת. אז זה כאילו, זה הכל במוח שלנו בסוף. אבל יש דברים שאין לנו שליטה עליהם. לא משנה כמה הגישה שלנו תהיה חיובית, כמה נחשוב שהחיים יפים, יש דברים שהם מחוץ לשליטה שלנו. לא בטוח, אנשים מתים עם חיוך, תלוי מה זה. כאילו אפשר, יכול להיות שיהיה איזשהו פיגוע, אני יכולה להיות עכשיו בפיגוע, אני יכולה להידרס, כאילו באמת, כמה שאני אהיה חיובית, יש דברים שאני לא יכולה לשלוט עליהם. אבל בסדר, אבל גם אם יש פיגוע או גם אם יש זה, יש נגיד בן אדם שהוא מאוד ציוני, אז הוא יראה את זה למטרה טובה, גם אם הוא, מבינה? זה הכל איך שמסתכלים על זה. אז כאילו לתת צ'אנס, וגם, אבל יש דברים שהם עובדתית. את צריכה למצוא מישהו שאת אוהבת, כאילו מה זה צריכה? בדרך כלל מוצאים מישהו שאת אוהבת, הוא עושה לעשות איתו, להביא איתו משהו לעולם. לא בהכרח, כאילו יש לי זוגיות ואני לא, זה לא קשור, אפשר להיות בזוגיות בלי ילדים. ולא בא לך להביא משהו לעולם? לי באופן אישי לא. אני גם לא חושבת שאני אהיה טובה בזה. אני חושבת שגם אם מישהו, גם מי שתיאורטית הוא טוב בזה וגם מי שרוצה, אני עדיין אגיד לו, כאילו, לחשוב על זה, לא לקחת את זה כברירת מחדל, כי פשוט אתה לא יכול לדעת מה יהיה. אתה כן יכול לדעת ש... ילד כן לאמץ ילד נגיד? אם הייתי רוצה ילדים, אז זה הכיוון שהייתי הולכת אליו. אני פשוט לא רוצה. זה גם אחלה. פשוט אתה יכול לדעת בוודאות שמי שתביא לעולם, הוא בוודאות יסבול. יש יופי באהבה. אבל אתה לא יכול לדעת אם הוא יהיה מאושר. יש יופי באהבה ללא תנאי. אבל אתה יכול למצוא את זה גם בזוגיות, בחברות, בעזרה לזולת.